זמן. למה? כי הזמן בעצמו הוא נברא. רבי נחמן אומר, יש זמן, אבל גם הזמן עצמו בראו אותו. כל מה שקורה, קורה בזמן מסוים. אבל משהו היה צריך ליצור את הזמן, שבתוך יכולים לקרוא את הדברים. אז רבי נחמן אומר, ועיקר התהוות הזמן, כי הזמן עצמו נברא, הוא על ידי החסדים של אמת. כאילו, מה גורם לזמן להיווצר? החסדים של אמת. עכשיו, אני כבר אסביר לכם את הנמשל. מה ההיגיון? מה זאת אומרת שזמן נוצר על ידי חסדים של אמת? מה ההיגיון? למה? למה? מה ההיגיון לומר שהתהוות הזמן זה על ידי החסדים של אמת? מה ההיגיון בזה? כשיש אירוע, אז יש גם זמן צמוד לאירוע. בכלל, זה לא... נכון, אבל למה הזמן עצמו נוצר מהחסדים של אמת? למה בשביל ליצור... למה הוא אומר, אתה יודע מה עשוי הזמן? מחסדים של אמת. השולחן עשוי מעץ, אבל הזמן עשוי מחסדים של אמת. למה? אני לא יודע מה זה חסד. תחשוב סתם בהיגיון, חסד של אמת, אתה נותן למישהו צדקה בחסד של אמת, סתם, תלך על סתם משהו. מבלי שום סיבה, מבלי שום כאילו דבר, אתה לא רוצה כלום, אתה עושה משהו. נכון, רגע, אז למה הזמן נוצר מחסדים של אמת? למה מחויב שהזמן נוצר מחסדים של אמת? אולי הזמן נוצר ממשהו אחר. לא, מה התשובה? התשובה פשוטה, כי לפני הזמן לא היה כלום. אז להגיד שהזמן נוצר משהו אחר, זה לא יכול להיות. אם נגיד ישאלו אותך בזכות מה הזמן קיים, אתה לא יכול להגיד בזכות מצוות משהו, כי אם עוד אין זמן, אין מצווה. אז הדבר היחיד שהזמן יכול להיות קיים בזכותו, זה בזכות חסד של אמת. כאילו קרה חסד של אמת, אז נוצר הזמן. עכשיו בגדול, עכשיו בגדול... מה זה קרה חסד של אמת? מה זה קרה? אני אסביר לך. מה זה חסד? אני לא יודע מה זה חסד. נתינה ללא תמורה לקבל. אוקיי, נניח שזה זה. נניח, בנניח. זאת אומרת, מישהו... התהליך הראשון של כל התהליכים הוא היווצרות הזמן והמקום. בסדר? מישהו... לצורך העניין הזמן, רגע, תשאיר. הדבר הראשון שקרה אי פעם הוא שנוצר הזמן. אוקיי. כי אם לא נוצר הזמן, לא יכול לקרות שום דבר בתוך הזמן. נכון. זה לא בדיוק מדויק מה שאמרתי, אבל נניח. עכשיו. הזמן עצמו נוצר מחסד של אמת. מה זאת אומרת נוצר מחסד של אמת? הכוונה היא שהתהליך הראשון קרה בלי שום... תמורה. בלי שום אינטרס, בלי שום... הוא לא קרה בזכות משהו. אף אחד לא יכול להגיד, העולם קיים בזכות... לא, לא. אתה עוד לא היית קיים, אז הוא לא יכול להיות קיים בזכותך. כי כשהוא נוצר, אתה עוד לא היית קיים. נגיד, העולם נוצר עבור ישראל. אבל זה לא יכול להיות, כי עוד לא היה ישראל, אז הוא לא יכול לבצר עבור ישראל. ומי ברא את ישראל? תבין, גם אני צריך ליצור אותם. בכל מקרה, רבי נחמן בעצם מנסה להסביר שהזמן עצמו הוא קיים בחסד של אמת. עכשיו, שימו לב למשהו מעניין, למה רבי נחמן אומר חסד של אמת? כי הוא מדבר בפרספקטיבה שבריאת עולם זה דבר טוב. אז אם בריאת עולם זה דבר טוב, אז אפשר לומר שזה חסד של אמת. אבל אם נגיד בריאת עולם זה היה אסון, אז הוא אומר, ונגיד שהיינו אומרים שזמן, שזה שהחיים קיימים זה אסון, אז הוא אומר, ועיקר התהוות הזמן הוא על ידי הרוע של אמת. כמו שיש חסד של אמת, שאתה עושה למישהו טוב בלי לקבל, יש גם רוע של אמת, שאתה עושה למישהו רע בלי שהוא עושה לך כלום. אז אם אנחנו נאמר שהמציאות הזאת היא טובה, אז ההיגיון לומר שהזמן נוצר על ידי חסד של אמת. אבל אם נאמר שהמציאות הזאת רעה, אז הזמן נוצר על ידי רוע של אמת. אני באתי להגיד שפה, כשרבי נחמן אומר חסד של אמת, יש פה הנחה סמויה שבריאת עולם זה חסד, רק השאלה אם זה חסד של אמת או חסד בזכות משהו. אז הוא אומר לך, זה חסד של אמת. אבל מי אמר שזה חסד בכלל? אולי זה לא חסד? אולי זה בכלל אסון? אולי זה רוע? מה הבנת? אני יודע, מה הבנת אבל? שהעולם, שהזמן נברא מחסד של אמת. למה? מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר שלא היה כלום לפני הזמן. ובשביל שיהיה זמן, צריך להיות חסד של אמת, כאילו. צריך להיות משהו ללא אינטרס. עכשיו, אם נאמר שבריאת העולם זה דבר טוב, אז נאמר שזה החסד. אם נאמר שבריאת העולם זה דבר רע, נאמר שזה הרוע, נגיד. אבל בשניהם זה צריך להיות ללא אינטרס. אז בגלל שזה ללא אינטרס, לכן קוראים לזה של אמת. יש מישהו שעוזר למישהו בשביל אינטרס, יש מישהו שעוזר למישהו בלי אינטרס. יש מישהו שפוגע במישהו בגלל אינטרס, יש מישהו שפוגע במישהו בלי אינטרס.
שניהם זה בלי אינטרס. זה המילה של אמת. אבל חסד זה תלוי אם זה טוב או רע. הלו? הלאה, וזה... גם יבצלו את העולם זה חסד של אמת. או אסון של אמת. כן, הוא לא קטן. לא, אני אומר, לא. לא, זה לא משנה, לא, עוד פעם. הזמן פירושו דבר שנוצר בלי סיבה קודמת. עכשיו, שמה שנוצר בלי סיבה קודמת, אתה יכול לומר שהאסון הכי גדול שקרה הפעם זה בריאת העולם. בלי שום סיבה, בלי שום זה, קרה אסון, נברא העולם. אתה יכול להגיד, לא, בלי שום זה, קרה חסד ונברא העולם. אתה יכול להגיד, טוב, אתה יכול להסתכל על זה מה... איך אתה מגדיר אמת? זאת אומרת, מה הרעיון? ללא אינטרס, כאילו. אמת זה ללא אינטרס? פה בהקשר הזה. למה? כי אם אתה עושה למישהו חסד וזה בשבילך, אז זה לא באמת חסד, זה בשבילך. אבל פה מדובר על הזמן, אז אנחנו מדברים על האמת של הזמן. להגדיר את האמת של הזמן בתור חסד. לא, רגע, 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 תעצור, הוא לא אמר האמת של הזמן, הוא אמר הזמן קיים. בזכות חסד של אמת. זאת אומרת, יש חסד אמיתי ויש חסד לא אמיתי, ובזכות החסד האמיתי הזמן קיים. בזכות החסד האמיתי, אז מה זה האמת? איך אנחנו מגדירים את האמת? כדי לדעת מה הנקודה האמיתית. האמת פירושו בהקשר הזה, שהוא ללא אינטרס, שהוא ללא אינטרס חיצוני. זה ההגדרה של החסד, דברת. נכון. אינטרס חיצוני, ואתה מגדיר את האמת באותה הגדרה? מה זאת אומרת באותה הגדרה? גם כן ללא אינטרס חיצוני? אמת זה ללא אינטרס חיצוני, וחסד זה לא לאינטרס? לא. חסד, יש שני סוגים. יש עם אינטרס, יש בלי אינטרס. וחסד אמיתי, ואמת זה בלי אינטרס. אז חסד אמיתי זה חסד בלי אינטרס. זאת אומרת שהחסד מהול, והאמת לא מהולה. משהו כזה, כן. חסד יכול להיות מהול, ואמת לא יכולה להיות מעולה, בהנחה שהיא אמיתית. טוב, בכל מקרה, וזה הקבד פה, הוא הולך ומקבץ את כל החסדים של אמת. ומה זה, משהו בלי אינטרס? זה הכל מטאפורות, זה מפרספקטיבה מסוימת, כי אפשר להביא הרבה פרספקטיבות. מה זה בלי אינטרס? שאין לך מניע קודם, אין לך מניע חיצוני. אז יש מניע פנימי, אבל אינטרס פנימי. אין מניע, בעיקרון אין מניע. במניע אין עשייה, כאילו. אז בהנחה שמכלום נהיה משהו, אז נאמר שזה נהיה בחסד של אמת. אתה אומר, אבל אם זה ללא שום אינטרס, אז למה שזה יהיה? זו שאלה נכונה. אבל בהנחה שזה קרה, אז אפשר לומר שזה קרה בחסד של אמת. אין היגיון לומר שזה קרה בחסד של אמת. יש היגיון לומר או שזה קרה בחסד למען אינטרס כלשהו, או שזה קרה ברוע למען אינטרס כלשהו. אבל אין היגיון לומר שזה קרה בחסד של אמת, כי למה שמשהו יקרה בלי שום אינטרס? אתה צודק. אבל בהנחה שזה קרה, בהנחה שמעין יהיה יש, בהנחה, אז אפשר לומר שזה סוג של חסד של אמת. כאילו מה, אחרי שקרה אנחנו מסבירים כאילו? אם נאמר שזה ככה, לא הבנתי מה... על פי היגיון, אין היגיון בכלל לומר שהזמן נוצר. גם להגיד שהזמן נוצר, גם זה לא הגיוני. כי אני אומר לך, מה קרה דבר ראשון, הזמן נוצר. אבל אם אתה אומר שזה קרה דבר ראשון, זה כבר בתוך זמן. גם אין היגיון לומר שהזמן לא היה קיים, גם זה לא הגיוני. בסדר? אבל בהנחה שאנחנו מסתכלים על ההיבט הלא הגיוני שהזמן מתהווה מכלום, אז אנחנו אומרים שהוא מתהווה באופן של חסד של אמת. הוא מתהווה ללא שהוא מניע חיצוני, כי אין כלום, אז הוא לא יכול להתהוות בגלל מניע. וזה הקבד בהולך מקבץ החסדים של אמת, הביא אותם על זה איש החסד כנראה. לא, עכשיו הוא מספר סיפור על המעיין וזה, ויש הר, יש הר, ועל ההר עומד אבן. מה יש לנו? מה יש על ההר? יפה, אבן. ומן האבן יוצא מעיין. מתוך האבן יוצא מעיין, וכל דבר יש לו לב. בינתיים זה סיפור, זה מטאפור כלשהי. וכל דבר יש לו לב, אז קודם כל, דבר ראשון אמרנו, יש הר, על הר יש אבן, מהאבן יוצא מעיין. זה אינפורמציה ראשונה. אינפורמציה שנייה, כל דבר יש לו לב, וגם העולם בכללו יש לו לב. כל דבר יש לו לב, וגם לעולם עצמו יש לב. וזה הלב של העולם, הוא קומה שלב. עכשיו, רבי נחמן אומר, הלב של העולם, הוא קומה שלמה. מה זאת אומרת? אל תחשוב שהלב הוא רק לב, אלא בתוך הלב עצמו יש לו פנים וידיים ורגליים וכו'. מה שהוא אומר. קומה שלמה, הכוונה מבנה שלם. אבל הציפורן של הרגל של אותו הלב של העולם הוא מלובב יותר מהלב של אחר. רבי נחמן אומר, אבל שתדע לך שהציפורן של הרגל זה כאילו החלק הכי לא חשוב. בלב של העולם יש עולם, לעולם יש לב. הלב עצמו הוא גם כן ישות בפני עצמה. הציפורן של הרגל של הלב של העולם היא עצמה יותר מלובבת, כי יותר נחשבת מלב של מישהו אחר. זאת אומרת, הבנו את זה? כאילו יש לך... מה? מה זה מישהו אחר?
נגיד לוקחים מישהו שיש לו לב, ולוקחים את הלב של העולם. רבי נחמן אומר, אל תחשוב שזה אותו לב. אפילו הציפורן של הלב של הזה, זה כאילו אומרים לי שאתה לא מגיע אפילו לאפר כפות רגליו. אז כאילו אומר, אפילו הציפורן של לב של העולם היא יותר חשובה מהלב של מישהו אחר. אבל מה רוצה לומר בזה? זה מה שהוא שאל. אז בוא ננסה להבין. יש פה סיפור. איתם אנחנו קוראים את הסיפור, קודם כל נבין מה הסיפור סופר. אוקיי, וזה ההר, עם האבן והמעיין, עומד בקצה אחד של העולם. אז יש קצה אחד לעולם, שם יש את ההר ואת האבן ואת המעיין. וזה הלב של העולם עומד בקצה אחר של העולם. אז הבנו, יש הר, אבן ומעיין שנמצא בצד אחד, ובחדר השני יש לך את הלב של העולם. העולם שטוח. הוא לא, לא בהכרח שטוח, זה לא משנה. הכוונה בשני מקומות מרוחקים. וזה הלב שלו, אוקיי, וזה הלב הנעל, עומד כנגד המעיין הנעל, וכוסף ומשתוקק תמיד מאוד מאוד לבוא אל אותו המעיין, משתוקקות גדול מאוד מאוד. רבי נחמן אומר שהלב של העולם מנסה להגיע להר ולמעיין. הוא רוצה להגיע להר ולמעיין הזה, בסדר? למעיין שיוצא מהאבן שעל ההר, וצועק מאוד לבוא אל אותו המעיין, והוא מאוד מאוד אומר, אני רוצה לבוא, אני רוצה לבוא. וגם זה המעיין משתוקק אליו, וגם המעיין, וגם המעיין מאוד רוצה שהלב יבוא אליו. אז לכאורה הזמן נשאל את השאלה, אז למה לא באים? עכשיו, וזה הלב, יש לו שתי חלישות. הלב הזה יש לו שתי בעיות, שתי מחלות. אחת, עכשיו קודם כל ברגע שהוא, קודם כל עד פה, בוא נעצור פה, קודם כל ברגע שרבי נחמן מתאר פה, הוא מתאר שני דברים, תכף נראה לב, מעיין, הר וזה וזה, אבל שהם נמצאים בקצוות שונים ושהם רוצים להתקרב אחד לשני והם כנראה לא מצליחים, כי אם הם מצליחים, אולי מספר לנו שהם רוצים. אם הוא אומר שהם רוצים, זה אומר שהם לא יכולים. אם הם יכולים, הם לא היו בסטטוס רוצים או בסטטוס מגיעים. עכשיו, אז כל אחד יכול לחפש בתוכו, איפה יש בתוכו שני כוחות, שכאילו נמצאים בקצוות ההפכים, וכל אחד רוצה וכל אחד מנסה להתחבר לשני, והם לא מצליחים להתחבר אחד לשני. כמו שכל ורגש. כמו שכל ורגש, כמו יש ואין, כמו שאתה רוצה שלא יהיה שום חיסרון, ואתה רוצה שגם יהיה חיסרון. כאילו כל בן אדם בתוך תוכו נגיד לא רוצה שיהיה שום חיסרון, ובמקביל הוא רוצה שיהיה חיסרון. אתה רוצה להיות שלם כמו המציאות, אבל אם תהיה שלם כמו המציאות, אתה לא תהיה קיים, אז אתה רוצה להיות קיים, אז אתה רוצה להיות נפרד המציאות. הפרדוקסים האלה. אוקיי, בכל מקום, הלב יש לו שתי חלישות, יש לו שתי בעיות, אחד, כי החמה רודפת אותו ושורפת אותו. יש שמש שהיא שורפת את הלב הזה. מחמת שהוא משתוקק ורוצה ללכת ולהתקרב אל המעיין. כל פעם שהוא רוצה להתקרב למעיין, אז הוא מתחיל להישרף מהשמש. אז הוא לא יכול להתקרב למעיין. עכשיו, כל אחד יכול לחפש בתוכו תהליך פנימי, שבכל פעם שאתה מנסה להתקרב למה שאתה רוצה, למה שאתה באמת רוצה כאילו, אתה מתחיל להרגיש שהאש שורפת אותך. אבל שימו לב למשהו מעניין, זה הלב של העולם רוצה להתקרב למעיין. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, תחפש משהו פנימי בתוכך. יש בתוכך משהו פנימי, לב מאוד פנימי, שהוא רוצה להתקרב למעיין, להר. עכשיו, רבי נחמן במקומות אחרים מסביר שהר זה דבר מאוד גדול, שכל גדול, משהו גדול. ומעיין, בצד, בצד, תראה לו. תעשה לו מיוט. מיוט. אוקיי. אז מה אמרנו? אמרנו, תחפש בתוכך את הלב שרוצה להתקרב למעיין. עכשיו, רבי נחמן במקומות אחרים מסביר שמעיין זה קודם כל מבטא סוג של שפע, ומעיין גם מבטא שכל. זה כמו נגיד שאפשר להגיד שהשכל רוצה להגיע לאין שכל. אבל בכל פעם שהוא מנסה להגיע לאין שכל, כאילו משהו שורף אותו. משהו כזה. בחלישות השנייה יש ללב, מן גודל ההשתוקקות והרבועים שהוא מתגעגע וכוסף תמיד ומשתוקק מאוד בכלות הנפש של אותו מעיין וצועק וכו'. אז רבי נחמן אומר שיש פה ללב, למה? כי הוא עומד תמיד כנגד המעיין הנעל וצועק נגי ולדה. כאילו הצילו, ומשתוקק אליו מאוד כנל. אז רבי נחמן אומר שיש ללב הזה שתי בעיות.
בעיה ראשונה, שהוא כל הזמן רוצה להגיע למעיין, הוא מאוד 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 רוצה להגיע למעיין, והוא כל הזמן מסתכל למעיין, והוא כל הזמן רוצה להגיע למעיין, וכו' וכו' וכו'. ולכן היה לו מאוד רע מזה שהוא מנסה להגיע למעיין. אבל דבר שני, הוא לא... ובעיה השנייה שיש לו, זה שהוא כשמנסה ללכת למעיין, הוא גם מתחיל להרגיש שהוא נשרף. בקיצור, הוא בפרדוקס, אז הוא בבעיה רצינית. מה זה אומר? בתוך כל בן אדם יש בתוכו את המקום שהוא מנסה להגיע נגיד לשלמות, אבל מצד אחד אתה, מה שאתה באמת רוצה זה להגיע לשלמות. כאילו, מה אתה יכול לרצות יותר מאשר להגיע לשלמות? אז בגלל שאתה כל הזמן רוצה להגיע לשלמות, ואתה לא מגיע לשלמות, לכן רע לך. אבל מצד שני, אתה גם לא באמת רוצה להגיע לשלמות, כי אם אתה תגיע לשלמות, אתה לא תהיה קיים. לכן איך שאתה מתחיל לנסות להגיע לשלמות, אתה פתאום מתחיל להרגיש רע עם עצמך, כי זה כאילו מאיים על הקיום שלך. אז אתה בקיצור תקוע באיזה לופ כזה. וכשצריך לנוח קצת, שיהיה לו עריכת רוח קצת. עכשיו, מה עושים? עכשיו, אם כל הזמן רע לו, אז הוא לא יכול להיות קיים, הוא צריך לנוח קצת. אז בא ציפור גדול ופורס כנפיו עליו ומגן עליו מן החמה. אז יש איזה ציפור, כאילו הלב אומר אני רוצה לנוח, ואז בא איזה ציפור, לא יודע אם הוא אומר שהוא רוצה לנוח, אבל כשהוא מנסה לנוח, אז יש איזה ציפור שבא ומסתירה את הלב מהשמש, שזה כאילו תהליך שנגיד לדוגמה, יש לך משהו במוח שמסתיר ממך את הרצון שלך להתקרב לשלמות, ואז אתה כאילו יכול לתפקד. יש כאילו רצון ושוב, אתה כל הזמן מנסה להגיע לשלמות, ואז אם אתה מנסה להגיע לשלמות זה משתק אותך, כי אתה גם לא יכול להגיע לשלמות, ואתה גם לא רוצה להגיע לשלמות, ואתה גם כן רוצה וכו' וכו', ואז אתה משותק. אז יש כאילו נשר כזה שמגן עליך, שהוא כאילו מסתיר ממך את... הוא מסתיר ממך את זה שלא תדע שאתה רוצה להגיע לשלמות, ואז אתה כאילו חי רגיל כזה, משהו כזה, בערך. ואזי יש לו נייחה קצת, אבל מה רבי נחמן אומר? ואז הוא יכול לנוח קצת, אבל מה רבי נחמן אומר? וגם אז בשעת נייחה, גם כשהוא נח, הוא מסתכל גם כן כנגד המעיין ומתגעגע אליו. כאילו, אל תחשוב שכשהוא נח, אז הוא באמת טוב לו. לא, גם כשהוא נח, הוא עדיין רוצה להגיע למעיין. זה כאילו רבי נחמן מנסה להגיד, גם כשטוב לך, יש בתוך אחת המקום שכל אדם רוצה להגיע למעיין, הוא לא חווה, והוא לא מגיע, וראה לו מזה שהוא לא מגיע למעיין. ויש את המקום בתוכך שכשהוא מנסה להגיע למעיין, השמש מתחיל לשרוף אותו. אז הוא גם בבעיה. עכשיו, אז לכאורה, אז איך אתה בכלל מצליח לתפקד? אז הוא אומר לו, יש נשר שפורס את הכנפיים שאתה יכול כזה לתפקד. הוא אומר, אבל אל תחשוב שכשהנשר פורס עליך את הכנפיים, אז הכל פיקס. גם אז, הוא אומר, גם אז, התת מודע עדיין רוצה להגיע לשלמות, זה לא באמת שפתרנו את הבעיה. אז רבי נחמן אומר, אך מאחר שהוא מתגעגע אליו כל כך, מפני מה אינו הולך אל המעיין. אז אם הלב, בן אדם אומר, רגע, אבל אם אני באמת כל כך רוצה להגיע למעיין, עד כדי כך שאפילו כשטוב לי, אני עדיין מנסה להגיע לשלמות, אז בן אדם אומר, אז למה אני לא הולך למעיין? אז למה באמת שאני להגיע לשם וזהו? דרך אגב, המעיין מבטא בעוד דימוי, כי יש לנו את העולם, שיש לו לב, שזה כאילו הנפרדות, ומה מחיית את הנפרדות המעיין? המעיין זה כאילו השורש של השכל. שימו לב שכאילו בדימוי, תכף רבי נחמן נגיד את זה, המעיין נמצא מחוץ לזמן בכלל. מה זאת אומרת? כאילו יש הר, וההר כאילו בקצה שלו, מגיע לקצה של המקום, במטאפורה, כאילו תחשבו שיש הר מאוד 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 גבוה, שהוא מגיע, שהוא כל כך גבוה עד שהוא מגיע לגבול של המקום, שכאילו אם עולים למעלה כבר אתה מחוץ למקום. עכשיו, והמעיין נמצא מחוץ למקום בכלל. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שהלב של העולם מנסה לצאת מהזמן, מנסה לצאת מהמקום. קודם כל, כל מקום שכתוב פה זמן ומקום זה אותו דבר. מקום וזמן זה אותו עין ואח, בסדר? שניהם נוצרו ראשונים. עכשיו, הראינו שהנקודת המרכז של הנפרדות מנסה להתחבר למה שיש מחוץ לשכל, מנסה להתחבר לשורש של עצמה. אוקיי? אז רבי נחמן אומר, אך מאחר שהוא מתגעגע אליו כל כך מפני מעיין הולך על מעיין. אז רבי נחמן מסביר, אך כשרוצה ללכת ולהתקרב אל ההר, אזי אינו רואה את השיפוע ואינו יכול להסתכל על המעיין. ואם לא יסתכל על המעיין, אזי תצא נפשו. כי מה זאת אומרת? אז הוא מסביר כזה דבר, הוא אומר ככה, יש לך הר, ועל ההר יש לך מעיין. עכשיו אם אתה עומד רחוק, אתה יכול לראות את המעיין. אבל אם אתה מתחיל להתקרב להר, אז אתה צריך לא לראות את המעיין.
ובגלל שהוא לא יכול לא לראות את המעיין, לכן הוא לא יכול להתקרב אל ההר להגיע למעיין. יש לך מעיין על ההר, ואתה יכול לראות אותו רק אם אתה רחוק. אם אתה קרוב, אתה לא יכול לראות אותו. תכף נסביר מה הנמשל של... אתה נבעל שלא לראות אותו. אתה לא יכול לא לראות אותו. הוא מחבר אותך... הוא חייב, הוא מכך, אני רוצה להגיע למעיין, אבל אם אני לא מצליח להגיע, אני חייב לפחות לראות אותו. אני חייב שאני אראה אותו. עכשיו, בשביל להתלהגיע למעיין, נגיד שיש לנו הר כזה, ככה. המעיין נגיד נמצא פה. עכשיו, אם אתה עומד רחוק, אתה יכול לראות מה יש פה, אבל אם אתה מתקרב, יש לך דופן, אז אתה לא יכול לראות מה יש על הראש של הגג, של הבניין. אז מה הוא אומר? הוא אומר ככה, כשרוצה ללכת ולהתקרב אל ההר, הוא לא רואה את השיפוע ולא יכול להסתכל על המעיין, ואם לא יסתכל על המעיין, אז יצא נפשו. כאילו, ואם הוא לא יראה את המעיין, בכלל הוא ימות. כי עיקר חיותו זה מן המעיין, וכשהוא עומד כנגד ההר, אז הוא רואה את ראש השיפוע של ההר. אם הוא עומד רחוק מההר, הוא רואה את ראש השיפוע של ההר ששם עומד המעיין, אבל תכף שילך ויתקרב אל ההר, אז נעלם מן ראש השיפוע, וזה מובן בחוש, וזה אינו יכול לראות את המעיין, ואז יצא נפשו חס ושלום. וכשזה הלב והיה מסתלק חס ושלום, אז נתבטל כל העולם כולו, כאילו, ולמה הוא לא רוצה למות? כי אם הוא הלב הזה ימות, אז כל העולם ילך, למה? כי הלב זה החיות של כל דבר, ובוודאי אין קיום בלי לב, ולכן אינו יכול ללכת אל המעיין, רק עומד כנגדו ומגלגל וצועק כנען. עכשיו, מה זה אומר במטאפורה אצלנו? זה אומר שלצורך העניין, כאילו, מה אתה תפסיד אם אתה תתאחד עם המציאות, שאתה לא תוכל לדעת על זה. זה ההפסד. אתה כאילו, מה אתה תפסיד אם תגיע לשלמות, שאתה לא תוכל לדעת על זה. כאילו, כדי לדעת על זה, אתה חייב להיות רחוק מזה. אבל אם אתה רחוק מזה, אז אתה לא יכול להגיע לזה. יש שלמות של המציאות. יש שלמות. עכשיו, אתה מה אתה רוצה? להגיע לשלמות. אבל מה הקטע? שאם אתה בשביל להגיע לשלמות, אם אתה תגיע לשלמות, אז אתה לא יכול לראות אותה. אתה יכול לראות אותה רק כשאתה רחוק ממנה. רק כשאתה לא בטוחה, אתה יכול, יש לך יחס ביחס אליה. אבל אם אתה, כאילו תנסה להתקרב, אז אתה לא יכול לראות אותה. משהו מעין זה, מעין זה. לא תהיה מודע בשלמות. כאילו במודע, לא תהיה מודע בשלמות לשלמות. כן, אפשר. אפשר להגיד פה עוד דברים בגדול, שכדי לחוות את השלמות, אתה צריך להשתמש בשכל. כי אם אין שכל, אתה לא יכול לדעת שום דבר. אבל כדי להגיע לשלמות, אתה צריך לזרוק את השכל. אם תזרוק את השכל, אז אתה כבר לא יכול להגיע לשלמות. אתה בשלמות, אבל אתה לא יודע שאתה בשלמות. כן, אני אומר, אבל אפילו בשביל להתקרב לשלמות, אתה צריך בשביל להתקרב, אתה צריך לזרוק את השכל שלך. מה זה לזרוק את השכל? לא להשתמש בו יותר. אבל אם לא תשתמש בו, אז איך אתה יכול להתקרב? לקיצור, יש פה בעיה רצינית. אולי התקרבות. יש פה בעיה רצינית ביותר. אולי התקרבות עצמה. אל תדאג, פטרו אותה בסוף. אבל אתה מתחלה. מה? רציתי להגיד משהו בשכח. היה אחד שאמר, אני לא אכפת לי, אני רוצה להגיע למעיין, אני אגיע למעיין גם אם העולם יחרב. הוא הגיע למעיין, ואז הוא ראה שהעולם לא נחרב. זה הפתרון. לא, זה מה שאתה צריך לעשות, זה לא הפתרון. אבל אם איך הגיע למעיין... סתם, שנייה רגע, שנייה. לא, מה הוא אמר? הוא אמר כזה דבר. למה הוא לא יכול להתקרב? כי אם הוא יתקרב למעיין, אז הוא כאילו לא יראה אותו. ואם הוא לא יראה אותו, הוא ימות, ואם הוא ימות, אז אם הוא ימות, אז העולם יחרב. אבל היה לב שהוא כל כך רצה את המעיין, שאמר לא אכפת לי שעולם יחרב, שיחרב הכל. לא אכפת לי שיחרב. אני רוצה להגיע למעיין בכל מחיר, גם מחרב העולם. אז מה שקרה שהוא הגיע למעיין, זה לא מסופר בסיפור, מה שקרה שהוא הגיע למעיין, ובאמת העולם נחרב, אז הוא ראה אחר כך שלא קרה כלום. והוא גם היה במעיין וגם לא קרה כלום, הכל היה בסדר. כן. שם יש את החלק של הלב והחלק של העולם. הלב אומר, אני אגיע, אבל יחרב העולם. מה היחס ביניהם, כאילו? אז זה שתי אינטר... יש את הלב עצמו מצד עצמו ויש את הלב מצד התייחסות שלו לעולם? כן, זה בדיוק מה שדיברתי עכשיו. אז מה זה שתי הישויות האלה? לא, זה לא שתי הישויות. יש את הרצון שלך שרוצה להגיע לשלמות, ויש את הרצון זה שלך... זה הלב? כן. יש את הרצון העולם. שלך שאומר, אני רוצה לדאוג לנפרדות. אחד הדברים הכי ראשונים שאומר בן אדם שמתחיל לחקור את הדברים האלה, זה מה יקרה אם אני אשתגע? אם זה, איך אני אתפקד? איך אני אחיה? מה יהיה איתי? זה החלק של העולם? זה החלק של, אני רוצה שהעולם יהיה קיים. עכשיו, בשכל זה נראה לא הגיוני, כי אתה אומר, אם אני לא יבדיל, אם אני אראה את האמת שאין הבדל, אז אני לא, כאילו, אז זה נגמר למשחק.
אבל זה לא פה זה חסד, אדם רוצה להגיע לשם. וזה המעיין, אין לו זמן. רבי נחמן אומר, המעיין הזה לא נמצא בשום זמן. כי זה המעיין אינו בתוך הזמן כלל. המעיין הזה לא נמצא בתוך שום זמן. אך... מעל הזמן. הוא מחוץ לזמן. מחוץ לזמן. הוא כאילו קיים ב... עכשיו, אז מה השאלה נשאלת? אז אם אין לו זמן, אז איך הוא קיים? כאילו, אז... אז כבר אני אגיד לך, אתה יודע, הוא קיים לא בתוך שום רגע. אז איפה הוא... אז איך הוא קיים? שזה כאילו לשאול, שזה כאילו שאלה, כאילו, האם יכול להיות קיום בלי זמן ומקום? כאילו, אם יכול להיות קיום בלי שכל. נכון, הרי מה בן אדם מפחד? תתרגשו טוב, טוב, מה בן אדם מפחד? הוא אומר, אם אני אגיע לאין שכל, אז לא יהיה לי קיום. נכון? אבל רבי נחמן, אבל זו השאלה הקלאסית, כאילו, כי השכל, השכל אומר לך, כי יש שכל ויש אין שכל, בשכל אתה יכול לתפקד, בין שכל אתה לא יודע כלום, אין כלום. ואז הפחד של הבן אדם, שאם הוא כאילו יחקור, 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 הוא יצא מהשכל, הוא כבר לא יודע להבדיל מדבר לדבר, ובאופן מוחלט אתה לא יכול לדעת שום דבר, אתה לא יכול לדעת שום דבר, אתה לא יכול לתפקד. ואז אין קיום, אין כלום. ורבי נחמן אומר, לא, המעיין הזה הוא קיים, כמעיין, אפילו רוצים להגיע אליו, אבל הוא בכלל לא קיים בתוך הזמן. אז השאלה נשאלת, רגע, אז אם הוא מחוץ הזמן, אז מה שאנחנו נגיד קיים? אז רבי נחמן אומר, אך עיקר הזמן של המעיין, אז מאיפה יש, יש למעיין הזה זמן? כאילו, אז איך הוא קיים? אז הוא אומר ככה, אך עיקר הזמן של המעיין הוא רק מה שהלב נותן לו במתנה יום אחד. כאילו, הלב, בוא נקרא עד הסוף, הלב נותן לו במתנה יום אחד. הלב, שזה הלב של העולם, נותן במתנה יום אחד למעיין. הוא אומר לו, אין בעיה, אני לוקח יום אחד על חשבון, אני כאילו בתוך הזמן, אני נותן ממני יום לך, שאתה תוכל, למרות שאתה אין לך זמן, אז אתה לא יכול להיות קיים, אבל קח ממני יום. זה כאילו, כאילו בבית משם להגיד, שהאחדות קיימת רק ביחס הנפרדות. משהו כזה, כאילו, הרי מי השורש פה? המעיין. מי מנסה להגיע אליו? הלב. אבל כאילו הוא בא להגיד לך, גם השורש כאילו קיים בזכות, בזכות הביטוי שלו. כאילו כמו אלוהים קיים בזכותנו, כי אם לא היינו קיימים, אז כאילו גם אלוהים לא היה קיים. זאת אומרת, כי אין משמעות לקיום שלו. משהו מעין זה. וכשמגיע היום להיות נגמר ונפסק, ומה קורה כשנגמר היום? ואז כשיגמר היום, לא יהיה זמן למעיין, מסתלק חס ושלום. כאילו, נגיד, הלב נותן במתנה יום אחד למעיין. ומה קורה כשנגמר היום הזה? אז אם היום הזה ייגמר, אז לא יהיה זמן למעיין, אז איזה מעיין אמות. מה יקרה במעיין אמות? ואז יסתלק הלב, חס ושלום, יתבטל כל עולם כנען. ואז, סמוך, כאילו, רבי נחמן פה מדבר, נגיד, על אחדות ונפרדות, שהם כאילו קיימים אחד בזכות השני. כאילו, האחדות מחיה את הנפרדות, שזה המעיין מחיה את הלב. אבל מצד שני, גם האחדות קיימת בזכות הנפרדות, כי אם לא יהיה נפרדות, אין שום משמעות לקיום של האחדות. ואז פה השאלה שצריכה להישאל קודם כל זה מה קדם למה, הביצה או התרנגולת, כי אתה אומר, בשביל שהמעיין יהיה קיים, אז הלב צריך להביא לו יום. בשביל שיהיה לב קיים, צריך שהוא יראה את המעיין. אז מי היה הראשון? אם תגיד שהמעיין היה הראשון, אז תגיד, איך הוא היה קם בלי הלב? אם תגיד הלב היה כראשון, תגיד, איך הוא היה קם בלי המעיין? יש פה עוד שאלה בעצם. שזה כאילו לשאול מה קדם למה, המהות או הצורה? בלי מהות אין צורה, אבל מצד שני, אם לא יש שום צורה, גם מה זה מהות? משהו כזה. אבל רגע, אבל מהות יכולה להיות בלי צורה, לא? היא יכולה להיות בלי צורה ברמה התיאורטית, אבל בפועל, אם באמת לא תהיה שום צורה, כאילו, היא יכולה להיות קיימת, אבל אין לזה שום משמעות. כי אם רק משהו אחד, גם צורה יכולה להיות קיימת בלי מהות, כן? אבל כאילו, אבל אין לזה שום משמעות. ואזי סמוך לגמר היום, אזי מתחילים לטול רשות זה מזה, ומתחיל לומר חידות ושירים מפלאים זה לזה באהבה רבה ובהשתוקקות גדולה מאוד מאוד. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, כשנגמר היום, הם מתחילים לדבר בחידות ושירים נפלאים זה לזה באהבה רבה והשתוקקות גדולה מאוד מאוד. מה הכוונה? כן, אבל גם מה זאת אומרת? מה המהות של חידות ושירים נפלאים באהבה רבה והשתוקקות גדולה מאוד מאוד? השלמה. השלמה. משלימים אחד את השני. צריכים איזה סוג של שלמות, שהם תופסים אחד את השני בלי כנעת.
זה נכון, נכון, אבל יש פה עוד עומק מסוים. החידות והשירים, הכוונה היא, רבי נחמן מנסה להגיד שיש פה שכלים מסוימים, כאילו שהם לא, זה לא אינטואיטיביים, כאילו יש פה כל מיני שכלים של העולם, שהשכלים האלה נבנו באהבה רבה והשתוקקות גדולה מאוד מאוד. כאילו, אם אתה תסתכל על השכלים שיש בעולם, ותסתכל לעומק שלהם, אתה תראה אהבה רבה והשתוקקות גדולה מאוד מאוד של, של שתי ישויות שמצד אחד הן מנסות להתחבר אחת לשנייה, אבל מצד שני הן מנסות לשמור רחוקות אחת מהשנייה. משהו כזה. מה זה השכלים של העולם? מה שקורה בעולם. אוקיי, וזה האיש חסד האמת הנעל. בוא נקרא אותי פה, וזה האיש חסד האמת הנעל, יש לו השגחה על זה. תשאירי. וזה האיש חסד האמת הנעל, יש לו השגחה על זה. עכשיו, מי אחראי על כל התהליך הזה? מי אחראי לבדוק שכל המערכת הזאת תעבוד, שהיום והמעיין והלב וזה? וזה יש איש חסד האמת. שהוא כאילו מחוץ לכל המשחק. וכשמגיע היום בסופו ממש, להיות נגמר ונפסק, אזי, אז תסתכלו איך עובדת המערכת. כשמגיע היום בסופו ממש להיות נגמר הנפסק, כשנגמר היום, שזה כאילו עכשיו היש ואין אמורים להפסיק לתפקד, לצורך העניין, היש מייצג את הלב, נכון? והאין מייצג את המעיין. עכשיו, והם כאילו חיים אחד בזכות השני. עכשיו, כשנגמר להם היום, כשנגמר להם כאילו, נגמר להם הקיום שלהם, אזי, זה האיש חסד האמת, שהוא כאילו קיומו בלתי תלוי, הוא כאילו מחוץ אליהם, הוא בכלל משגיח על זה, הוא כאילו נמצא מחוץ לקונפליקט הזה של הזמן, הוא נמצא מחוץ לקונפליקט של היש ואין, הוא מבחינתו אין הבדל בין יש ואין, הוא בכלל מבחוץ. אז זה האיש חסד האמת, הוא נותן במתנה יום אחד ללב הנעל, והלב נותן למעיין, ואז שוב הזמן למעיין. בקיצור, איש חסד האמת אומר ללב, כך תן למעיין, ואז תוכל להסתכל על המעיין וכו' וכו' וכו'. זה כאילו, הוא אומר, כאילו יש פרספקטיבה שהיא מחוץ לכל הבלגן הזה, שבה אין בכלל את הקונפליקט, והיא אפילו מחיה את הקונפליקט. יש כאילו פרספקטיבה שהיא מחוץ לקונפליקט של יש ואין. תראה, בתוכך יש רצון להתקרב לשלמות, מצד שני, יש לך בעיה להתקרב לשלמות, אבל יש פרספקטיבה שהיא מחוץ לזה, ששם אין הבדל בין שלמות לאין שלמות. זה לא אומר ששם הכל מושלם, זה אומר שאין הבדל, וזה לא אומר ששם לא מושלם. זה אומר שאין הבדל בין שלמות ללא שלמות, והפרספקטיבה הזאת בכלל, בזכותה, יש משמעות לכל מה שקורה פה. כאילו, היא מנהלת את ה... היא מאזנת בין הרצון להגיע לשלמות, לבין הרצון להישאר בחוסר שלמות. למה הוא החליט להביא לו היום אחר? חסד של אמת. מה זה חסד של אמת? בחינם, במתנה, בלי קבלת תמורה. לא כל דבר זה שואלים למה. למה יום אחד ולא יום אחד? באקראי כאילו? אקראי מביא לו? אולי. אבל זה אקראי? כן, אקראי, כן, אקראי. אז תשאל, אז למה קוראים לזה חסד? כי זה לא אקראי. אז אין מה לעשות בקשר לזה. מה? אין מה לעשות בקשר לזה. למין מה לעשות? זה לא תלוי בבן אדם, זה לא תלוי ב... אולי אם תהיה איש חסד האמת, תצא מהלופ הזה. אז רגע, הבן אדם הוא הלב או שהוא... מי זה הבן אדם? אז מה האמת? שבתוכך יש גם את הלב, גם את המעיין וגם את איש חסד האמת. השאלה היא מי אתה מזדהה. כרגע אתה מזדהה עם הלב המעיין. אתה מנסה להגיע למעיין ואתה נמצא בלב. כמו יש ואין ואין הבדל? בדיוק, בדיוק, יפה. אז ואם תזדהה עם האין הבדל, אתה תוכל אחר כך להחיות את היש הבדל. אם אתה תהיה גם באין הבדל, אז מהאין הבדל אתה אחר כך יכול לשחק עם היש הבדל. אוקיי, וכשזה היום הולך במקום שהוא בא משם, כאילו עכשיו הוא אומר כאילו היום זה ישות בפני עצמו, הוא הולך במקום שהוא בא משם, איפה הוא בא? הוא בא מחוץ לזמן ולמקום בכלל. למרות שגם זה לא כל כך נכון, כי שימו לב למשהו מעניין. הוא כאילו אומר, הלב נמצא בתוך הזמן. המעיין נמצא מחוץ לזמן, ויש את היום ויש יום. אז היום הזה מה הוא? בתוך הזמן, מחוץ לזמן מה הוא? רבי נחמן אומר, כשהיום הולך מהמקום שהוא בא משם, אבל מאיפה הוא בא? הוא בא מהעולם, שזה הלב נמצא, או שהוא בא מהמעיין, שזה מחוץ לזמן? מאיפה הוא מגיע? אז הוא לא אומר, אבל הוא, אז כאילו, זה כאילו, הוא נמצא בפרספקטיבה שהוא בכלל מחוץ לזמן, מקום, אין אצלו את התסביך הזה. אזי הולך גם כן בחידות ושירים נפלאים מאוד, שיש בהם את כל החוכמות. שימו לב, שהוא אומר, יש פה שכלים מסוימים,
שאם אתה מבין אותם, כאילו אם אתה מבין את השכל שאומר שאין הבדל בין יש לאין, ואתה מבין את זה, מה זה אומר וכו' וכו', יש בזה את כל החוכמות, זה כאילו הבנת את כל החוכמות שבעולם. כי כל החוכמות שבעולם הם סוג של חידות ושירים, שאם תבין אותם, דרכם תוכל לראות את האהבה שיש בין היש להן ולצאת החוצה. יש לך הרבה חוכמות בעולם, הרבה דברים, שאם אתה תעמיק בהם, אתה תראה את האהבה והשירים. מה זה שירים? מנגינה. מה זה שירים? הכוונה, הרמוניה, הזרימה. כאילו, אתה רואה שכת שיש בו מנגינה? כן, מנגינה, מנגינה, מה הכוונה מנגינה? זה כמו נגיד שאני, לדוגמה, נגיד, נותן הרבה עצות מרחאות, אבל העצות האלה יש מנגינה שכאילו מלווה את כל העצות. אז כאילו, מנגינה זה כאילו מה שלא אומרים לך, אבל זה כאילו נמצא שם. כאילו, יש מלא חוכמה, אתה יכול לראות תוכנית פוליטיקה, תוכנית זה, תוכנית זה. יש כאילו מנגינה שנמצאת מאחורי הכל, כי יש איזה מסר וזה תת הכרתי שנמצא מאחורי כל הדברים. אז המנגינה הזאת, אם שומעים אותה טוב טוב, אז רואים שם את האהבה שיש בין היש להן, את החיבור ביניהם, ואז המנגינה הזאת, היא כאילו בסוף מחברת אותך לצאת החוצה. מהלופ, משהו כזה. ויש שני בין הימים, יש שם ראשון ויום שני וכו' וכו', ויש ראשי חודשים והימים טובים, וכל הזמן שיש לאיש חסד האמת, שימו לב, משהו מעניין. עכשיו, ואז השאלה נשאלת, ומאיפה לאיש חסד האמת יש זמן לתת אותו ללב, למעיין, שייתן אותו ללב, וכו' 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 וכו'. ומאיפה יש זמן לאיש חסד האמת? אז רבי נחמן אומר, הכל על ידי, מי נתן את הכל? היינו עקבד פה, שמספר כל זה, כי מה הוא אומר? היה אחד שהוא עקבד פה, מה זה עקבד פה? הוא שותק. מה השכל שבדבר? כאילו, אם אתה רוצה לצאת מהלופ ולהיות איש חסד האמת, ולהחיות את הלב המען וכו' וכו' וכו', אתה צריך לשתוק. לשתוק. כל שאלה שתשאל, אתה נפסלת. לשתוק הכוונה כאילו... אבל אתה צריך גם לשתוק במחשבה. אם אתה ממשיך לחשוב, אתה גם פסול. מה זה לשתוק? רבי נחמן אומר... לא, רבי נחמן אומר לשתוק, הכוונה לצאת... בפורמלי הכוונה לצאת מהשכל. כי אם אתה חושב, אתה עדיין מדבר. זה לא לדבר כלום? כן. כי אני הולך ומקבץ כל החסדים של אמת. כאילו, מה זה לשתוק? לשתוק זה עוד דבר, לשתוק פירושו לא לשאול שום שאלה. עכשיו, איך אתה יכול לא לשאול שום שאלה? ברגע שבאה השאלה, תשאל לך על מה השאלה מבוססת, ואז לא תהיה שום שאלה. כי אני הולך ומקבץ את כל החסדים של האמת, אשר מהם יתעבו את הזמן. לא יודע, אפשר להסביר את ההבדל בין איש חסד האמת לכבד פה? הסברתי את זה בהתחלה. כן, כי מה השאלה? כי זה נראה לך אותו אחד, נכון? למה אמרתי בהתחלה? אמרתי בהתחלה שזה אותו אחד. רק זה היבטים שונים של אותו אחד. לא, אני שואל איזה היבטים שונים יש כאילו. אז הנה, עכשיו הוא מסביר. אני הולך ומקבץ את כל החסדים של אמת, אשר במתהוות הזמן. יש את התהליך שבו אתה מחפש את החסד של האמת שנמצא בכל דבר, ואז אתה יוצא מהשכל, ואז אתה נהיה איש חסד האמת, כאילו על ידי השתיקה, אתה הופך להיות איש, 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 איש חסד של אמת שיכול לתת חיות לזמן ולמקום. אתה צריך לשתוק, שזה מה שזה אומר, אוקיי? ואז אתה כאילו הופך להיות איש חסד של אמת, שאז אתה כאילו קיים בלי שום סיבה, לצורך העניין, כאילו אתה קיים מחוץ לקיום, ואז במקום הזה אתה יכול להחיות את כל מה שקיים, ולפתור את הקונפליקט בין יש להם. ועל כן הוא חכם יותר אפילו מהחכם הנעל. למה? כי איך התחיל כל הסיפור הזה? הסיפור הזה הוא סיפור בתוך סיפור אחר, שהסיפור הזה הוא היה תחרות של אנשים חכמים. פעם אחת ישבו כל החכמים. וכל אחד, שזה חלק מאוד סיפור אחר, נלך עוד אחד טיפה אחורה, היה החתונה, ואז הגיע הקבצן עקבד פה. ואז הוא אמר להם, אני נותן לכם במתנה שתהיו כמוני. כאילו מישהו מגמגם בא, אומר לך, אני מאחל לך שתהיה כמוני. אז הוא אומר להם, אתם סבורים שאני כבד פה, אתם חושבים שאני מגמגם כזה, אין אני כבד פה כלל, אני בכלל לא כבד פה. רק שהדיבורים של העולם שאינם שבחים מהשם יתברך, הם בהם שלמות. הוא אומר, כל מה שאנשים מדברים, מה שלא אומרים דבר טוב על המציאות, אין בו שלמות, ולכן הוא נראה ככבד פה, כי ככבד פה מהם לו הדיבורים של העולם שאין בהם שלמות. הוא אומר, אני לא רוצה לדבר דברים רעים על המציאות, לכן אני שותק. אבל באמת אין אני כבד פה כלל, עד רבה אני מליץ ודברה נפלא מאוד, ואני יכול לדבר חידות ושירים עד שאין נמצא שום נברא בעולם שלא ירצה לשמוע אותי,
והוא אומר להם, ובחידות האלה יש בהם את כל החוכמות. הוא אומר להם, אני לא רק שאני לא כבד פה, אני יודע לשיר שירים הכי יפים, ולתת את הנאומים הכי יפים, ולהגיד את החידות הכי יפות, שבחידות האלה יש את כל השכלים שבעולם. והוא אומר, ומי נתן לי הסכמה על זה? איש חסד האמת. ולמה? כי היה עוד סיפור. מה זאת אומרת? כי כל החכמים ישבו, וכל אחד השתחצן, אמר, אני המצאתי זה, ואני המצאתי זה, ואחד אמר, אני יותר חכם, ואחד אמר, אני עוד יותר חכם, ואחד אמר, אני עוד יותר חכם. וזה אחד שאמר לו, אני עוד יותר חכם. אני עוד יותר חכם. שזה כאילו, עכשיו, מה הקשר פה של הסיפור? שכאילו, מי שיוצא מהשכל, לצורך אין לנו הכי חכם. כי אז כאילו, כי כל, זה קשה להסביר את זה, אבל בעיקרון, כל חוכמה בעולם, אתה הולך לאוניברסיטה, הולכים לאוניברסיטה, לוקחים את כל המקצועות, כל אחד מהמקצועות, אם אתה מעמיק במד הסוף, אתה בסוף תגיע לאותה מסקנה. יש כאילו חוק אחד או מנגנון אחד שלפיו עובד הכל, הוא מתבטא בכל החוכמות. עכשיו, לא רק לאוניברסיטה, נגיד שאת הולכת, נגיד, בבית, לנקות את הבית. יש חוכמה איך לנקות את הבית, ויש חוכמה איך לשטוף כלים, ויש חוכמה איך לגדל ילדים. מאחורי כל החוכמות האלה יש בסוף את אותו חוק. והוא אומר שהוא בכלל מחיה את כל המערכת. כאילו, יש לו את הפרינציפ שלפיו הכל עובד. והפרינציפ הזה זה שאין הבדל בין יש להם. אוקיי? אוקיי, וכן הוא חכם יותר אפילו מהחכם הנ"ל, שהוא חכם כמו האזור שירצה, כי עיקר הזמן והימים כולם מתלווים על ידו. אם נשימו לב למשהו מעניין, כבר רבי נחמן אמר, עיקר הזמן והימים כולם. דרך אגב, ימים יש לזה עוד משמעות, פירושו גם מקומות. אני יודע, כבד פה שהוא מקבץ את החסדים, ואותו יש חסד האמת, ועליו את הלמען, וכו' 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 וכו'. ועתה אני נותן לכם במתנה גבוהה לדרשה שתהיו כמוני. אז הוא אומר, אני נותן לכם במתנה שתהיה כמוני, ואז נעשה שם שמחה וחדווה גדולה מאוד. אתה הבנת את הסיפור? הוא אמר משהו עם החגים. כן, הוא אמר שיש לך גם זמנים. הוא אמר שיש כל מיני סוגי זמנים. מה הכוונה? הזמנים הכוונה שכלים, כי בכל זמן יש לך שכל אחר, שכל כזה ושכל כזה ושכל כזה, אבל מה האמת? שלמרות שזה נראה זמנים שונים, בסוף זה הכל אותו זמן. אני לא מתכוון שיש משמעויות שונות לחגים? הוא התכוון, אבל הוא בא להגיד שזה רק בלבוש החיצוני. אבל באמת יש משמעויות לחגים? לא, שהוא אמר את זה פה, הוא לא באמת התכוון לחגים, הוא התכוון במטאפורה, הוא יכל להגיד, בדימוי כן, יש בדימוי. לא, אבל כשהוא מגיע למעיין, אז הוא מבדיל בין ימים? מי מגיע למעיין? הלב. אז בוא ניתן לך את התשובה. מצד אחד הוא מאוד רוצה לא להבדיל בין הימים, הוא רוצה שכבר נמאס לו כל הזמן להבדיל איזה יום היום, הוא רוצה לחיות בלי להבדיל. מצד שני, אם הוא להבדיל איזה יום היום, איך יהיה לו משמעות? אז כל הזמן זה יהיה אותו דבר, אז כבר לא יהיה משמעות. אז זה בבעיה, תבין? לכן, מה התשובה לשאלה שלך? בסוף, כשהוא מגיע למעיין, הוא מבדיל בין ימים, אבל לא מה התשובה? שהוא בקונפליקט, שאין לזה תשובה. שהוא גם רוצה להבדיל וגם לא רוצה להבדיל, ואז הוא גם מבדיל וגם לא מבדיל. אני חשבתי שהוא יכול לדעת איזה יום היום. כל יום הוא יכול לדעת איזה יום. השאלה מה המשמעות של איזה יום? נגיד אם יום ראשון, אז הוא יודע שזה יום ראשון. מי החליט שיש בכלל 7 ימים בשבוע? בוא נתחיל מזה. בהחלט. אולי 8 ימים בשבוע. אבל הוא יכול לדעת איזה יום הוא. עזוב אותך עכשיו מהדברים האלה. בכל מקרה, הבנו את הסיפור, יש כבד פה, הכבד פה שותק, שזה כאילו אומר מישהו שעבר על הכל עם שתיקה, שותק מהרצונות שלו, שותק המחשבות שלו, שותק, יצא מהשכל, יצא מהשכל, הוא נהיה איש חסד אמת, אז כאילו כל מה שקיים פה זה סוג של חסד אמת, כי זה לא מחויב שזה יהיה קיים, זה רק אפשרי שזה יהיה קיים. אתן דוגמה, נגיד שאת הולכת לאכול, נניח, עכשיו, את עושה חסד עם הגוף שלך, הגוף רוצה לאכול, נותנת לו לאכול, אבל האם את עושה חסד של אמת, כאילו את באמת גומנת חסד עם הגוף, או שאת כאילו חייבת לאכול, מהבית מסוים, את חייבת לאכול, זה לא באמת חסד, כי את גם לא יכולה לא לאכול, אבל אם את נהיית איש חסד האמת, אז את גם לא חייבת לאכול, אז אם את אוכלת, את מהבית מסוים, את כאילו עושה חסד לגוף שאת מוכנה להזדהות איתו שהוא יאכל. כאילו, ואז שום רצון לא מחויב, ואז שום רצון לא מחויב, אז כל מה שאתה עושה זה חסד של אמת. איך הלב שכנע את האיש חסד של אמת? הוא לא שכנע אותו בשום שלב. לא שכנע אותו? מה קרה החליט להביא להם? למה החליט להביא להם? אתה כל כך קשה לך להבין שמישהו עושה חסד באמת? זה בלתי נתפס עבורך, שמישהו יעשה מצווה? זה לא תלוי בלב? לא, זה
למזלו הגרוע לא. לפי ההקשר פה בסיפור זה לא תלוי בו. מה הלב יכול לעשות? כלום. כלום? כלום. אתה רוצה לדעת מה אתה יכול לעשות? אני זה הלב, לא? מה שאתה יכול לעשות זה לשתוק. אם תשתוק, תהיה איש חסד האמת. אם תהיה איש חסד האמת, אתה תשלוט במערכת. קודם אני צריך לשתוק? קודם לשתוק. אחר כך נראה מה עלה. קשה לשתוק. אז תמשיך לרוץ מהלב למעיין. אל תשתדל, תשתוק. הבנתי שכאילו ההיבט הזה של האיש חסד האמת הוא כל הזמן קיים בי, רק אני לא מודע לו. ואז עולה לי שאלה, כאילו, אז מי שולט באמת, מי שולט כשאני לא מודע? כאילו, העולם ממשיך לחיות ולהיות קיים, כל המשחק ממשיך להיות, ויש איש של חסד של אמת, בכל זאת שולט. אבל האיש חסד של אמת זה קשה להבין אותו, כי אם הוא לא נמצא לא בתוך העולם, ולא בתוך הזמן, ולא מחוץ לעולם, הוא נמצא כאילו במקום אחר. עוד פעם, האיש חסד של אמת הוא לא נמצא בעולם, הוא לא נמצא מחוץ לעולם. והוא מקיים אבל את העולם. הוא מקיים את החיבור, הוא מקיים את החיבור של היש והאין, של המהות והצורה, למרות שהוא נמצא מחוץ עליהם. וכל זה, זה קיים כל הזמן. אם אני לוקח אותי, זה כל מה קיים בי. יש כבר בתוכך את הכרת פה, ויש בתוכך את החסד של אמת, יש בתוכך את הנשר, וכל הסיפורים קיימים כבר. אז איפה הנקודה הזאת שאני הופך להיות בנקודת מבט הכי גבוהה? אם תשתוק, תגיע לשם. מה זה אומר תשתוק? מה זה אומר תשתוק? תשתוק פירושו תפסיק להבדיל בין יש להם. זה נקרא תשתוק. אבל כרגע מי מנהל את הכל? גם איש חסד של אמת, שזה אתה, רק שאתה לא רואה את זה. בשביל לשתוק צריך לעשות מדיטציה. כן. עכשיו בוא נמשיך, אבל אני מסביר עוד פעם, הדיבור הבסיסי ביותר, מה הדיבור הבסיסי ביותר שבינם לא מצליח לשתוק? להבדיל בין יש להם, גם אם אתה שותק ולא זה, אתה עדיין מבדיל בין יש להם. אם לדוגמה נגיד אתה עושה מדיטציה, אז אתה שותק, אבל אתה עדיין מבדיל בין לעשות מדיטציה ללא לעשות מדיטציה. לכן גם מדיטציה לא תעזור. לא. לשתוק לגמרי פירושו לא להבדיל בין יש להם, שזה כאילו לא לדעת כלום. אתה צריך להפסיק לדעת דברים, צריך לא לדעת כלום. מה מעל השכל? מה מעל השכל? לא להיות. אמרת? לעלות מעל השכל. זה להיות ב... צריך לצאת מהשכל, לא צריך לעלות מעל. לעלות מעל זה גם בעיה, כי אתה אומר אני מעל, אז אתה עדיין מבדיל. צריך לצאת מהשכל, מה שיקרה יקרה. אבל אז אתה לא יכול לדעת... אבל אז אין לך שליטה בכלום, אין שום, אפס אחוז שליטה על המערכת. אפילו לא לקיום שלך. אם תהיה מוכנה. טוב, הבנו עכשיו עוד פרספקטיבה. כל הסיפור הזה כמובן, כשאתה קורא, בן אדם קורא אותו, צריך לראות איך זה קשור אליו. באופן יחסי, למצוא בתוכו את זה וכו' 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 ולהתחבר. עכשיו, בגדול, אם בן אדם עבר תהליכים כאלה ואחרים, אז הוא מבין יותר טוב את הסיפור. נגיד שעכשיו אתה לוקח ספר שמסביר על סין. אתה יכול לקרוא אותו ולהסביר, נכון? אבל יש מישהו שהיה בסין, והוא גם קורא את הספר ומסביר. של מי יסביר יותר טוב? הגיוני. לא, אז אני בא להגיד שאם אתה תצליח לשתוק, ותצליח להיות איש חסד של אמת, ואז תפגוש את המעיין בתוכך ואת זה ואת זה ואת זה, אז אתה גם תבין יותר טוב את הסיפור. באתי בעצם להגיד שיש הרבה כאלה שמנסים להסביר את הסיפור, אבל הם עצמם מעולם לא... אפילו לטענתם, לא שאני אומר, אפילו לטענתם הם לא... שאלתי, נגיד שמישהו מסביר לך את הסיפור, תגיד לו, אתה עצמך היית עקבד פה הזה שנתן לאיש חסד לעמד את החסדים? אני אגיד לך, לא, אני לא... אז איך אתה יודע מה קרה שם? אתה לא יודע, אז איך אתה מסביר את זה אם אתה לא יודע מה קרה? כאילו, אם אתה עצמך לא היית עקבד פה, ולא היית איש חסד האמת, ולא היית לב, ולא מענה, איך אתה יודע להסביר? אני לא יודע. אתה מוצא לגמרי. אתה צריך להחליט. אולי אני בלב. צריך לבדוק. רק ניסיתי לתת פרספקטיבה שיש הרבה פירושים לסיפור הזה. לא הרבה, אבל יש פירושים. אבל רוב אלה שמפרשים את הפירושים, אפילו לטענתם, הם לא יגיעו לזה, במרכאות. זה כמו שמישהו הסביר מה קורה בחלל החיצון בלי שהוא השם מעולם. לא, הם יגידו שאי אפשר להגיע לזה. אז איך הם יכולים להסביר את זה? נכון, הם יכולים להסביר את זה, אבל זה משהו שאי אפשר להגיע אליו. אין בעיה, אז תגיד, אני לא מבין בזה, אל תסביר. אל תלמד פיזיקה אם לא בנית פצצה.
אם תפנה את הפצצה. ההסבר שלך ממנו עובר. איך אני יודע מה הפירוש של הסיפור? איפה אני מבין את הפירוש של הסיפור? אני פשוט בודק מה היה אצלי דומה, ולפי זה אני מפרש. רגע, אבל הרבה... נו? הרבה אנשים ניסו לשתוק, והם לא הצליחו. לא הצליחו לשתוק? מה, איך זה שהם לא הצליחו? זה לא לשתוק, זה לשתוק בשכל. התשובה היא שהם ניסו, הבעיה שהם ניסו, זאת הבעיה. הם לא רצו עד הסוף? לא, גם לרצות עד הסוף זה לא מספיק. אתה צריך לשתוק וזהו. אבל מנסים. לנסות זה לנסות. תנסה, תמשיך לנסות. לשתוק וזהו? וזהו, בלי לנסות. אם אני לא אדבר הרבה זמן. לא, הרבה זמן זה לא מספיק. צריך לשתוק לגמרי, סופי, מוחלט בהחלט, לשתוק, לא לדבר יותר לעולם. אבל אני מסביר לך פעם, גם לא לחשוב, כי גם לא לדבר במחשבה. רבי נחמן אומר, יש עולם שתיקה, וגם מי שמדבר, גם מי שחושב, המחשבה מבלבלת אותו. אתה צריך לשתוק לגמרי. איך עושים את זה? איך שותקים? כן. מה אני יכול להסביר? צריך לשתוק, צריך לא לעשות. אני לא יודע איך עושים את זה. טוב, פרקטית, מה עושים כדי לשתוק? איך מאלצים את המערכת לשתוק? תשובה, מי שרוצה לגרום למוח שלו לשתוק, צריך לדבר כמה שיותר. מה זה אומר פרקטית? זה אומר... ניסחתי את זה לא נכון. מי שרוצה לגרום למוח שלו לשתוק, צריך לדבר ב-100%. לא כמה שיותר, כמה שיותר זה לא מספיק טוב. צריך לדבר 100%. אתה צריך לדבר עד שתהיה צרות ולא תוכל לדבר יותר בכלל. מה זה אומר פרקטית? לא. פרקטית זה אומר שאתה צריך לקחת כל דבר ולבדוק אותו עד הסוף. אם אתה תבדוק משהו עד הסוף, זה יגרום למוח שלך לשתוק, והוא לא יוכל לדבר יותר. אם אתה נגיד תיקח קיר, אתה רואה קיר? רואה קיר. תחשוב שיש קיר? יש קיר. אתה יכול לדמיין שאין קיר? אתה יכול לדמיין, נכון? יכול לדמיין שיש, יכול לדמיין שאין. אם אתה תשאל את עצמך, אני רוצה לדעת ב-100% אם יש קיר או אין קיר, ותיקח את כל ההוכחות בעולם, אם יש או אין, אז כשאתה תגיע לכל הוכחות בעולם יש או אין, המוח שלך לא יחשוב יותר אם יש או אין. כי הוא יצא מהלופ הזה של יש ואין. כל דבר, אתה יכול להגיד, הוא רוצה משהו ואתה לא רוצה. אתה רוצה ולא רוצה. אם אתה תגיד לך, אני עכשיו עד הסוף רוצה להבין, אני רוצה או לא רוצה. עד הסוף, אין, לא יודע, לא הבנתי, לא זוכר, לא בטוח. אין, עד הסוף. אם אתה מגיע לסוף, המוח מתחיל לשתוק. הוא כבר לא מבדיל בין יש לאין. מעצמו הוא שותק. זה נקרא להכריח את עצמך לשתוק. ואיך אתה מכריח את עצמך לשתוק? על ידי שאתה רואה את ההפכים. אם אתה לוקח דבר ורואה את ההפך שלו, זה גורם למוח שלך לשתוק. נגיד שאתה